אני חושב שהם לא יודעים כמה אני גאה בהם. אז אולי אם הם ישמעו את הפודקאסט הזה, הם ידעו כמה אני גאה בהם. אני חייב להגיד אבל, אה, שאלה דוגמאות שכולם מכירים, וזה כיף נורא. אבל יש גם הרבה דוגמאות אחרות, אה, של שחקנים שאולי לא הפכו להיות שחקני כדורסל, אבל נתת להם משהו בדרך. אספר לך איזה סיפור, לפני 3 שבועות, אני מקבל הודעה בבוקר, שחקן שאימנתי בבתי ספר, אומר לי שהוא בדרך לבקו"ם, להתגייס לשייטת, הוא אומר לי, גולן, אני רוצה להגיד לך תודה על כל מה שעשינו וזה, והוא שולח לי סרטון. בסרטון רואים טיפה שכל פעם יורדת וממלאת את הכוס, כל פעם הוא אומר לי, גולן, זה אולי הדבר הכי חשוב שלמדתי, היה לנו חוק שהיינו קוראים לו חוק 1%. כל פעם להתקדם ב1% קטן, בסוף זה ימלא את הכוס. אז בפרספקטיבה של זמן אתה מבין שיש הרבה סיפורים כאלה שנותנים המון המון גאווה.